זה מתחיל להקליט, אתה חוזר למשחק, משחק ושומעים אותך. אוקיי, עכשיו שומעים אותנו. תדבר ושומעים אותנו. בסדר? אוקיי. זהו. תחזור למשחק ואתה יכול לדבר ולהסביר. רגע, תשים מההתחלה, טוב, תן, אני רוצה לשחק. אוקיי, חזרנו אליכם. טוב, אני הפעם משחק. אבא שלו הלך לי. וואי, אני שומע זומבים. בואו נראה. אוקיי, זה מה שהכנתי. בואו נשבור את זה, אבל יש בוקר, אז למה אני לא הולך? הולך כזה. דברים טובים. מה שהיה לי פה ואז חזרתי. אוקיי, יש פה קריפר. יש, תודה קריפר. יש, הצלח, תודה שנתנת לי את זה. קריפר. רגע, בא אליי הזומבי. שומע אחד מפה, אחד מפה. אוקיי, לקחתי אחד. עכשיו אני צריך לחזור לבית. רגע, אני צריך לחצוב עצים, אין לי פה עצים אפילו. אוקיי, מצאתי פה מלא אריונים. בוא נפסיק שנייה עם האריונים. בוא נחזור שנייה לבית, אני צריך לקחת את הגרזן. כן, שכחתי איפה הבית שלי. לא נאבדתי ממנו, כי הוא עכשיו ממש פה. עכשיו צריך לקחת גרזן. ונשים את כל הדברים שיש. אני לא יודע בכלל הוא נמצא מכאן. ישב ירוץ. לפה, ואז פשוט ניקח את האבות. גם חרב. אני לא זוכר אם לקח. טוב. יאללה, בואו נטייל. סתם, בואו נלך שוב פעם לעץ הזה. יאללה. מה זה? מה מצאתי פה? רגע, זה מערה? לא הבנתי מה זה. אני נכנס, יש... הנה מערה. יו, אני חייב לרוץ לשם. לא, על המערה אני רוצה לרוץ. לא לכאן. צריך חרב. רגע, אני לא חושב אם אני מתרחק. יש לי סימן. בשביל העין את פה. אני מוצא שיט, נפסלתי אני. חזרתי לעולם אחר. זה עולם שהיה פעם שאני הייתי בסרטון הקודם. צ'יקה. אוקיי, לא עשיתי באמת סרטון. אבל זה איפה שהיה עשיתי, הנה זה אפילו. תודה שנפסלתי. אבל עכשיו אני צריך להכין. טוב. בואו נחזור לבית שנייה. לקחתי אחד, שבבתי אותו, לא, בגלל הקריפר שהוא התפוצץ פה ממש פה. בפרק הראשון של מיינקראפט הוא התפוצץ פה. ממש פה. רק שאני לא אפוצץ שוב פעם.
טוב, אז אני אצא בליכם. למה אני שומעת זומבים ואין פה זומבים? פום. אוקיי, חזרתי לבנק. אני לוקח חרב. יאללה. לחזרת. רגע, לפני שאני תעשו לי לייק בסרטון, ופשוט בואו נמשיך ללכת אל הצאן. אני לא בוחר צאן, פשוט יש לי פה צאן. אני עכשיו צריך לבוא לבית, לקחת את האדמה, לחסום פה. יופי, חסמתי. יופי, מחסום. בסרטון השני שעשיתי את זה, שאבא שלי שיחק ושיחק קצת. טוב, בואו בינתיים נאכל פה משהו, או שאני בכלל לא אוכל. אז אני צריך להרוג כבשות. אוקיי, ואני אחזור עליכם עוד כמה דקות. הנה, אני אחזור לשחק, אני מתכוון. יופי. רגע, אני צריך לעשות... אוי! ככה אני יכול להתחבר עכשיו. מיינקראפט רגיל. יכול לכתוב פה נקי. לא קודם. עוד לעשות פה נקי. כך עכשיו פה נקי. אוקיי, נקי. זה בן דוד שלי פשוט. בואו נעשה פשוט זה. אוקיי, אני יכול לקבל את ה... רגע, אני רוצה את הפיקקס הזה. פיקקס שאני יכול... הנה, יאללה, למה לא מבין לי איך מכינים את זה? פה. טלה, פלה. גם אני רוצה לרדת. רגע. אני חייב את זה. פה בלה בלה בלה. טוב, אני כותב. 28.00 3.00 7.000. רגע, חייבים לעשות את זה. 76.91 135. לא, זה לא טוב. יש עוד על הדרך. זה עכשיו... מה? אוקיי. אני יכול לבדוק כמה צפירות עשו. ווינצ'יק. אני לא יודע אם אני אומר את זה נכון. סאמצ'יק. לא יודע מי זה. וואצ'יקנס. לא, אני לא
מבין מה זה השמות של היוטיוברים האלו באוסטרליה. טוב, יאללה. אז זה 2026. זה 206. ויאללה. ביי.